לסיום דבריי, חושבים שהדור הזה קשה, הדור הזה לא קשה, יהודים יקרים. אומרים על הדור הזה, דור עיקש ובטלדול, דור עיקש, ראשי תיבות, עגילים, קוקו, שרשראות. ואני אראה לכם מה יצא מכל העגילים שהורידו הבחורים, בחורי ישראל. זה הכתר לשם ברק. רבותיי, כתר תורה מהגליל, השם ישמור את עם ישראל שחוזר בתשובה. עוד שתי שורות אחרונות. באצטדיון הזה מרימים את גביע המדינה, ואנחנו מרימים את כתרה של האומה, התורה הקדושה. הם שמחים בתרבות יוון, ואנחנו שמחים בתורת אברהם. תודה רבה לרב אמנון יצחק, השם ישמור אותו. ותאר לי